הודעה א', הערב אני לא אהיה בגלל בר מצווה. הרב אריה אוריאל, הוא ייתן שיעור הערב. הודעה ב', צריך תלמידים שיעזרו מחר לסדר שם באופרה, אז יש רשימה, אנא להירשם. שאלה, איך אפשר לומר שבלעם היה כמשה רבינו? הרי היה רשע מרושע, וכדי להיות נביא צריך להיות צדיק שבצדיקים. אז איך הוא יכול להיות? רמב״ם, שמונה פרקים פרק ז', שנביא צריך שיהיו לו כל המעלות השכליות וכמעט כל המעלות המידותיות. כולם אי אפשר, כי זה אדם, אין אדם בארץ וכו'. ובלעם היה רשע. ויותר מזה, מתאר הרמב״ם בהלכות יסודי התורה, פרק א', פרק ז', הלכה א', מה התנאים להיות נביא? שזה דבר שחשוב ללמוד הרבה, כי אנשים לומדים תנ״ך בגובה עיניים וחושבים שהנביאים הם החברים שלהם שבסניף, וככה מתייחסים אליהם ואין להם מושג מה זה נביאים. מיסודי הדת לידע שהאל מנבא את בני אדם. בין הנבואה חלה אלא לחכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו. גיבור זה גיבור ממידותיו. מה זה גיבור ממידותיו? ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד. בעל דעה רחבה, נכונה עד מאוד. הוא תמיד מתגבר על יצרו. זה גם מה שמכריח לומר שכל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. כי דוד היה נביא. כמו שכתוב, אשר השם דיבר בי ומילתו על לשוני. ולכן הוא התגבר על יצרו תמיד. אז מה עם בת שבע? סימן שאתה לא מבין. הלך הבית. אדם שהוא ממולא בכל המידות האלה, האלו, אני מדלג, והוא מתקדש, והולך, פורש, מדרכי כלל העם, הולכים במחשכי הזמן, אנשים עסוקים והבלים, ואוכל, ושתייה, וכסף, וזהב, מה זה אסור לאכול, אסור כסף. ודאי שצריך, אבל זה לא מה שמעניין אותו, זה לא מעניין אותו. ועולה, הוא מזרז עצמו, הוא מלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים ולא מהבלי הזמן ותחבולותיו
אלא תמיד, דעתו תמיד פנויה למעלה, קשורה תחת כיסא הכבוד, תחת הכיסא, להבין באותן הצורות הקדושות הטהורות, ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא כולה מצורה ראשונה תבור הארץ ויודע מהם גודלו, מיד רוח הקודש שורה עליו. זה עוד לא נבואה, זה רוח הקודש. בספר מסילת ישרים, קדושה מביאה על ידי רוח הקודש. ומעל רוח הקודש יש נבואה. אז איך אתה יכול לומר שבלעם היה נביא? תירוץ. איפה כתוב בתורה שבלעם היה נביא? אין פסוק כזה. כתוב בלעם הנביא? או הנביא בלעם? לא כתוב במקום. הקושה לא מתחילה. לא, אבל החז"ל אמרו שלא קם כמשה נביא בישראל, וישראל לא קם ואומות העולם קם, וזה בלעם. זה כף הדמיון. כף הדמיון זה לא כף הזהות. לא אמרו שהוא זהה למשה רבינו, אלא הוא כמו כל אדם בחוץ לארץ כעובד עבודה זרה. באמת עובד עבודה זרה? נו באמת. רש"י עובד עבודה זרה? לא, רש"י לא יכול לעלות. אז הרבי מצטמר הוא עובד עבודה זרה? נו באמת. אלא זה כ. גם כ זה לא נעים. כל הכועס כעובד עבודה זרה, באמת? מי שמתעצבן אז הוא עובד עבודה זרה? כן. דימיתי לקעת המדבר. באמת? יום היום הנביא היו לו כנפיים ויעף? אלא כמו שקעת המדבר נע ונעדה פה ושם, גם הוא נע ונעד. כף הדמיון הכוונה בדבר מסוים. הוא דומה, אבל לא בכל. שם במדרש רבה, איפה שזה כתוב, כתוב שם שלושה דברים שמשה רבינו היה מעל בלעם, ושלושה דברים שבלעם היה מעל משה רבינו. מה, מעל? אז מה? אז מה אם הוא היה מעל? זה לא אומר כלום. הוא לא היה נביא. יכול להיות אדם שהוא לא נביא, והוא סתם בן אדם, והוא מעל נביא בשלושה דברים. מה בכך? כן. אבל השם התגלה אליו בחלום. נופל וגלוי עיניים. אשר המחזה שדה יחזה. תשובה. הוא לא היה נביא, אבל הוא היה קוסם. אפשר לקבל ספר יהושע. היה קוסם. קוסם, מחשב. יש כל מיני סוגים, קוסם, מחשב, דורש של עמיתים, כל מיני אפשרויות שונות. איך אתה יודע שהיה קוסם? יהושע. י"ג, כ"ב, ואת בלעם בן באור הקוסם. הרגו בני ישראל בחרב אל חלליהם. אנחנו גם מרוויחים תשובה לעוד שאלה. האם באמת היה לבלעם כוח או לא? או זה סתם הוא מפחיד. היה לו כוח. ידענו. יש לנו ניסיון מצטבר, את אשר תברך מבורך ואשר טהור יואר. היה לו כוח. יהושע כ"ד ט'
ויקום בלק בן ציפור, מלך מואב, וילחם בישראל, וישלח ויקרא לבלעם בן בעור לקלל אתכם, ולא אביתי לשמוע לבלעם, ויברך ברוך אתכם, ואציל אתכם מידו. השם הציל אותנו מבלעם. כלומר, הייתה שם סכנה ממשית. כלומר, כישוב, זה דבר שיש לו כוח. אבל בשביל הרמב״ם נראה מפקפק בזה. בוא נעשה כל שטויות. אבל ראשונים אחרים אומרים שיש. ויש שיטת ביניים, שפעם היו קוסמים, עכשיו אין. ירידת הדורות. אפשר לקבל משניות עבודה זרה עם תפארת ישראל. עם תפארת ישראל, סליחה. במשנה עבודה זרה, פרק ז', אז כתוב, המחשב. אז עכשיו הוא אומר, ירידת הדורות, אין מחשבים, אין מספיק תומה בעולם. בעיה, בעיה. כדי לחשב צריך תומה בעולם, ואין מספיק. עבודה זרה. פרק ה. לא, זה לא בעבודה זרה. זה בסנהדרין. מחשב בלבל לי את המסך. פרק ז', הלכה ז', תפארת ישראל ג', אולם כגונדה, ודאי מצווה להודיע דייבא כתב כאן רבינו הגאון מהרש"א אלגזי, צריך לתקן, צריך להיות הרב יעקב חגיז, ועצה חיים, וזה לשונו בקיצור. דעת הקרוב לאחרית הימים, שהתפשט האור האלוקית על כל בשר, וראו כל בשר כי אין עוד מלבדו, לכן האור הזה, העתידי, כבר הבקיע ומאיר ובא, והטומאה כליל תחלוף, וכבר גער השם בשטן ונתבטלו כוחות הטומאה אלו, וכל בעלי אומנויות באלו יבש ידם. הם כבר לא מצליחים לחשב. מחשב מעוני דידונים, גורי של המתים, הם לא מצליחים, מסכנים. והאמונה כי הכל שר יחדיו נאלחו, ואין גם אחד אשר כוח בידו לחשב או לנשב. אפילו מחשב אחד אי אפשר למצוא בדור הזה. והאמונה באלה ובכוח הכישוף כעת לא תכונן רק במוחי השוטים והתינוקות. הם עדיין מאמינים שיש כישוף. בימינו, פעם היה, עכשיו אין. וירוד הגאון הנ"ל בשם גדול הדור אחר, כי חיפשו אנשי שם בתורה וביראה בכל קצוות הארץ, ולא מצאו כל אנשי חיל אפילו רק שמץ ממשות מדברים אלו. כל פעם שאמרו, זה מחשב, זה מחשב, זה מחשב, הלכו ובדקו וחקרו, כלום. וכל איש נאמן, אמור יאמר רק כך שמעתי,
שמעתי, אתה ראית אותו מחשב? לא, שמעתי מבן דוד שלי. אתה בן דוד, אתה ראית? לא, אני אשתית לא ראיתי. הבוס שלי ראה. אתה הבוס שלו, אתה ראית? לא, קראתי בעיתון. אתה כתבת בעיתון, אתה ראית? לא, הבנו. אף אחד לא ראה במו עיניו. כל זה שמועות. כל איש נאמן אומר, אמור יאמר רק כך שמעתי. אבל אין אומר ואין דובר דברים, כך ראיתי. ולכן עכשיו, כל העניינים האלו רק דמיונות כוסבות, הבל ורעות רוח. עד כאן תוכן דברי הגאון הנ"ל שכתב כן לפני 200 שנה. ותפארת ישראל זה לפני, מה? רבי יעקב חגי זה לפני 300 שנה. אז לפני כבר 500 שנה. יש אחד באמריקה, רנדי, חוקר כישוף. כל מי שטוען לכוחות על טבעיים, יקבל $10,000, אם יוכיח. וכמה באו? אף אחד. ואלה שבאו, אמרו להם, אבל אנחנו חוקרים אותך, תחתום שאתה מסכים. לא רצו לחתום. ואלה שחתמו, הוכיחו שזה בלוף. בינתיים הפרס כבר עלה $10 מיליון. לכן אם אתה צריך פרנסה, תלך לג'יימס רנדי, אם זה כישוף, $10 מיליון, 10% בשביל הישיבה כמובן, וזה. זה הכל סיפורים שלא היו ולא נבראו. היה גם בהודו, אחד טען שהוא מחשב וזה וזה, ואחד אמר, בבקשה, תחשב אותי מול הטלוויזיה, בבקשה, בבקשה. ניסה לחשב אותו, ניסה להרוג אותו, ניסה, והוא צוחק עליו. אמר המחשב, לא, כי יש משהו, אני צריך בדיוק בחצות בלה בלה בלה, ובחצות בלה בלה בלה, הוא בא. וקילל אותו, ומה הוא עשה, לקח צורה שלו, שבר אותה, יאי. והוא עם הידיים בכיסים. המחשב הוא לבוש כזה, לבן, עם כל מיני בגדים בכל הכיוונים, והוא צוחק עליו. והוא היה אדם, זה המחשב, עם השפעה גדולה על פוליטיקאים. גם יש בכל מדינה פוליטיקאים מתייעצים עם מחשבים למיניהם. הקיצור, יש אומרים, אף פעם לא היה מחשב. יש אומרים, היה מחשב. ויש אומרים, היה. ואין. על כל פנים לגבי בלעם, לענייננו, כי אנחנו לא עוסקים בכישוף. הוא לא היה נביא. הוא היה קוסם. קוסם, בעל כוחות. איך קוסם יש לו בעל כוחות, הוא בעל כוחות. אנחנו לא יודעים. גם נביא אנחנו לא יודעים. כן. זה לא הנושא שלנו. עכשיו נעבור על כל הרשימה. קנה את הספר נר בישון לילה, יהיה לך על כל דבר אחד. מה עכשיו? נעבור אחד אחד הכל. כי קוסם יש לו כוחות מיסטיים על טבעיים. לא, זה לא טבע, זה לא פיזיקה. זה משהו על טבעי, אז זה משהו אלוקי. איך ריבונו של עולם מתגלה למשהו טמא? הקדוש ברוך הוא גם מתגלה בחזיר. וגם רשע מרושע רוצח. מאיפה יש לו כוח? נשמה אלוקית. יש איסור דאורייתא, כן. רק הרמב״ם מבדיל שיש מחשב ואוחז עיניים שזה לא אותו דין. הוא מבדיל ביניהם. שניהם אסורים. אבל מחשב כל מה שהוא עושה זה שטויות, אבל יש
סוגים שונים של שטויות. הוא חושב שיש רק סוג אחד של שטויות. יש הרבה הרבה סוגים. כמו אחד שהיה יום המהפכה הקומוניסטית, אז הוא בא לחגיגה הגדולה בסין מהמפלגה במוסקווה, ונאם חצי שעה ברוסית, ואף אחד לא הבין אף מילה. אבל היה מתרגם, אבל תתרגם. צ'ינג. כולם מחאו כפיים, בהתלהבות. מה, במילה אחת תרגמת מה שדיברתי חצי שעה? ככה זה סינית, זה שפה מיוחדת. טוב, דיבר עוד חצי שעה, תרגם. צ'אנג. ואז אנשים כבר ומתלהבים וזורקים כובעים באוויר ושמחים. כל מה שאמרתי חצי שעה, צ'אנג, כן, ככה זה סינית. הוא רצה לדבר רק שעה, אבל לאור ההצלחה המסחררת, הוא דיבר עוד חצי שעה. צ'ונג. ואז האנשים כבר לא הצליחו להתאפק, התגלגלו על הרצפה מרוב התלהבות. בסוף הוא פגש חבר, אמר, אתה יודע סינית, כי מה זה צ'ינג? שטויות. צ'אנג, עוד שטויות. צ'ונג, סוף השטויות. אז אתה רואה, יש סוגים שונים של שטויות. יש צ'ינג, יש צ'אנג, יש צ'ונג, זה לא. הוא חושב יש רק סוג אחד של שטויות. זה יצירתי. כל יום ממציאים שטות אחרת. אני לא מספיק לענות. לא מספיק לדעת כל השטויות שממציאים. כן, עוד איזה שטות. מה משיג דברים בדרכים לא טבעיים. אז לפני זמן מה כתבתי מאמר על איזה 50 שיטות רפואה, שזה כישוף. כי אין לזה בסיס מדעי. אז רשמתי רשימה של איזה 50 דברים, שזה כישוף. ואנשים הולכים, וזה לא מועיל כלום. אף על פי שפעם שאלו את הרב שלום זלמן אוירבך על דבר כזה, האם לעשות, הוא אמר זה לא מועיל. בסוף לא, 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 לא. זה מועיל למי שעושה, כי הוא מתפרנס. אז זה לא מדויק. שזה לא מועיל, זה פרנסה ליהודי, זה מצווה, זה פרנס בכבוד, תורה ועבודה. חוכמת הפרצוף זה אמיתי. זה מוזכר על הפסוק, ויברא אדם בצלם אלוקים, הרמב"ן בשם רבי גאון. רק שבימינו כבר לא קיימת חוכמת הפרצוף. זה מקובלים עליונים. ומי שטוען שלרב צוקרמן יש חוכמת הפרצוף, אין לו חוכמת הפרצוף. הוא רק חכם מאוד. זה הכל. אז הוא מסתכל על הפנים של בן אדם, והוא יודע מה היה בן אדם הזה. זה הכל. הוא רק חכם. זה הכל. בלי חוכמת הפרצוף. אין לנו חוכמת הפרצוף. אז גם אדם מחשב, הוא מקבל גילויים עליונים. דרך התומה, כתוב היקר, דרך תומה. אבל הקדוש ברוך הוא לא תמה, ועדיין הקדוש ברוך הוא לא תמה. אבל אפשר להגיע דרך תומה. אל תשאל אותי איך. גם דרך טהרה אנחנו לא יודעים. לא יודעים איך, הוא רוצה לדעת. ומה הכוונה שהמדרש שהשם נתן לגויים נביא כדי שלא יהיה להם? או, זהו. זה לא ממש נביא, אלא עם כוחות. כי הגויים יגידו, מה אפשר לעשות שאנחנו לא זה, ואין לנו נביאים. אני אתן לכם ותראו. זה כתוב בספרי מוסר. למה אתה לא לומד גמרא? כי אין לי זיכרון כמו ראובן.
ואין לי חדות שכל כמו שמעון, ואין לי התמדה כמו לוי, ולא, מה אני יכול לעשות? זה התירוצים. אין תירוצים. אדם יכול להיות מוכשר שבמוכשרי המוכשרים, ולהיות בטלן וחוטא, ראה בילם. ואדם יכול להיות לא מוכשר, זה מחטוט וזה, וזה חנון, ולצמוח גדול לדור. ויחד מאגרות הרב קוק, מישהו תקף אותו, כי הוא אמר שאותו האיש יש הנוצרי, היו לו כוחות אדירים. אתה משבח אותו? אני לא משבח אותו, הוא כמו בילם. היו לו כישרונות עצומים אותו האיש. חכם שאי אפשר לתאר, גם הרמב״ם אומר. האיש החכם הזה מאוד מאוד, לא כמו המשוגע. מוחמד זה משוגע שבח העב. אבל הוא היה חכם מאוד. אבל להשתמש בחוכמה, לרע, מה נעשה? לכן, זה בדיוק זה, מה שאדם הוא חכם, זה לא אהובה שיהיה צדיק, ומה שהוא לא חכם, זה לא אהובה שלא יהיה צדיק. רמב"ם הקדמה למשניות, אם יש אדם עם מידות טובות, אבל הוא לא חכם, הוא חכם בזה. ואם אדם הוא חכם ואין לו מידות טובות, אז הוא לא חכם. חוכמתו חוכמת מה. הוא מביא פסוק. משל, פגשתי אתמול טיפש אידיוט מטומטם וטוענים שהוא חכם. קוראים לזה סמארטפון. סמארט זה חכם. זה חכם. ויש אחד, יש לו טלפון פשוט, הוא לא חכם. הוא חכם מאוד. לכן, זה לא מה שקובע. עכשיו, במילים פשוטות, יש דברים משותפים לבילם ולמשה רבינו. החוכמה, הכוח הרוחני, אבל יש דברים לא משותפים. לבילם. ולאברהם אבינו, אברהם אבינו, עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה, ובלעם עין רעה, רוח גבוהה, רודף כבוד, רודף כסף, אם ייתן לי כל בית מלא כסף וזהב. הוא ההפך מאברהם אבינו. אברהם אין מידות טובות, בלעם מידות רעות. ומשה רבינו, הוא תלמיד של אברהם אבינו. ועל יסוד אברהם אבינו מידות טובות דרך ארץ, תורה. ובלעם הוא לא תלמיד אברהם אבינו. משוואה מתמטית. משה רבינו מינוס אברהם אבינו שווה בלעם. הבנתם? אם אני מוריד ממשה רבינו את המרכיב אברהם אבינו, אני מקבל בלעם. מם פחות א' שווה ב'. אבל זה לא יוצא נכון. זה מזכיר אדמו"ר אחד, לא זוכר מי, שאמר, הנה היו מעוצבנים על בן אדם אחד. אז הוא אמר, השם שלו בגמטריה, ועבדה לך כמוך. בדקו, אמרו, זה לא נכון. נכון, זה לא נכון. אבל בכל זאת צריך לאהוב אותו. גם אם זה לא יוצא טוב, יש קושיות, וזה יוצא עקום, בכל זאת צריך לאהוב אותו, וזה בסדר. לא להתקע על זה. אז יש דברים משותפים לבלעם ומשה רבינו, שאפילו דברים שבלעם הוא יותר ממשה רבינו. שלושה דברים. אבל הוא בכלל לא אברהם אבינו. קודם צריך מידות טובות וצריך לב טוב וכו'. הוא מעשה. בעיר אחת שהיו שני תלמידי חכמים. אחד היה רב העיר, השני לא.
ידידים, חברים, לומדים יחד יומם ולילה. יום אחד אמר התלמיד החכם לרב, הבן שלי הוא גומר פה ישיבה קטנה, עובר ישיבה גבוהה, אתה יכול לכתוב לו המלצה. אמר לו, למה? אני לא יכול. לחץ, לחץ, לחץ. אמר, אני מכיר את הבן שלך. הרי אני מבקר אצלכם. והוא מבקר אצלנו. הבן שלך, אין לו מידות טובות. הוא מקולקל. הוא לא יכול, אני לא אכתוב לו המלצה לישיבה גבוהה. אם הוא רוצה, שבוא אליי, אלמד אותו מידות טובות. מה שנכעס עליו, לחץ עליו, לא נלחץ, לחץ, לחץ, הסית את כל העיר נגדו. אמרה כל העיר, אתה נותן לו המלצה, או אתה אף מפה. אמר, אני אף מפה. אבל ידי לא תהה בזה, שאדם מושחת, ילבש הצטלה של תלמיד חכם. קודם צריך מידות טובות. סיפור ב' עכשיו כדי לקבל שמחה לרבנות צריך לעשות בחינות, בחינות, תוכנית, הלכה וזה. פעם זה לא היה ככה. אדם היה לומד גמרא מהבוקר עד הערב, ממילא ידע כל ש"ס פוסקים ראשונים האחרונים, שולחן ארוך הכל. בחרו אותו רב בדרך, איך אומרים? על הדרך, נכנס אצל איזה גאון, מדבר רבע שעה, מקבל שמחה, ממשיך. אז היה אחד כזה, אחד למדן מופלג, מינו אותו רב. בדרך הוא נכנס אצל איזה גאון, אמר, או, כבוד, כן, מה? אני לומד פה בישיבה, ומינו אותי רב שם, או, מזל טוב, בהצלחה, בהצלחה. הוא לא נרמז שזה לכתוב לו שמחה. הוא אמר, לכן נכנסתי לרב, וחשבתי, אולי הרב יכתוב לי שמחה, שאני יודע, או, ודאי, כבודו יודע הרבה דברים, למשל אמר חידוש כזה וחידוש כזה, התפלפל, התפלפל, ולא נתן לו. טוב, לא נעים, אומר, באתי לרב, כי אם הרב יכול לתת לי שמיכה, אני צריך. ודאי, מגיע לכבודו, שמיכה, יודע זה וזה, פלפל, פלפל, לא נתן לו. טוב, תפס קור עכשיו את השור בקרניים, כבודו לא רוצה לתת לי שמיכה. ראה שהוא נלחץ אל הקיר, אמר הנה, יש פה שולחן ארוך, אני יכול לתת לו שמיכה? למה זה שייך? וכי השולחן ארוך צריך שמיכה מהרב? אני לא שאלתי אם הוא צריך, שאלתי אם אני יכול לתת. למה זה שייך לתת לו שמיכה? זה ספר, זה לא בן אדם. זה ספר, זה לא בן אדם. הוא הרגיש שזה שיושב מולו, הוא לא בן אדם, אז הוא לא ייתן לו שמיכה. לכן, קודם צריך להיות בן אדם, אברהם אבינו, אחר כך שמיכה, משה רבינו. בלעם יש לו שמיכה, דומה למשה רבינו, אבל בלי אברהם אבינו. אז איך זה יוצא? זה יוצא כישוף. טריקים, פטנטים, כוחות, רוחניים וכן הלאה. טוב, השם יעזור לנו, שלנו מידות טובות, להיות בן אדם, כמו שכתוב, לעולם יהיה אדם. ירא שמיים וזה תרגיל, אבל קודם תהיה בן אדם. ולהיות בן אדם זה לא קל, שאפילו שיר באנגלית. של צימרמן. איך קוראים לצימרמן? יהודי אחד, יש לו שם. בוב דילן, צימרמן. Many time must a man go down before, איך אני מנגן? Before you call him a man. כמה אדם צריך להתהלך עד שאתה קורא לו בן אדם. נכון? אני לא אחראי על המילים, אבל על המנגינה, כן. אמנם הוא שר במנגינה אחרת, אבל מה, יש מחלוקת ביני ובינו על המנגינה?
ודאי הלכה כמוני. טוב.